שלוש, שתיים, אחת. האם זה אי פעם קרה לכם? חיממתם שקית הוטפופ במיקרו, ואתם באים לראות את הסרט האהוב עליכם עם קערה גדולה של הוטפופ. אבל מה? אין לכם יד פנויה להחזיק את השלט, כי אתם עסוקים מדי בלהחזיק את הקערה כמו איזה חנטריש. ובכן, אל דאגה, מהיום לובשים את הקפוצ'ון ההפוך של הוטפופ, הקפוצ'ון היחיד שאפשר לאכול ממנו פופקורן. אתה חייב להרוס, אתה מגמגם כל דבר, אתה לא טוב במה שאתה עושה, למה אתה עושה את זה? אוקיי, בוא תן לי ביקורת כנה, כנס בי, אני לא אעלב. איזה חלק הכי אהבת? איך נכנסת לפה? 5:00 AM, נו מה אתה נורמלי? מה דעתך על הקפוצ'ון ההפוך של הוטפופ? כמה אתה רוצה כאלה? 15,000-60,000? למה שמישהו יאכל פופקורן מתוך קפוצ'ון הפוך? פשוט תחזיק את הקערה ביד אחת ותעשה מה שאתה רוצה ביד השנייה. תגיד לי מה אתה פונקציונר? מה? אתה לא יודע שכל מה שהפוך מדליק? בוא תן לי 3 דוגמאות לכל דבר שאם אתה הופך אותו, ישר הופך להיות מדליק. למה אני צריך לתת לך דוגמה? אתה מנסה לשכנע אותי. אני יודע לשיר ראפ. מה? הודות לקפוצ'ון! אני יודע לשיר ראפ! אני לא מבין על מה אתה... כל מה שהפוך מדליק. כל מה שהפוך מדליק. כל מה שהפוך מדליק. כל מה שהפוך מדליק. אתה שומע מוזיקה? כל מה שהפוך מדליק. כל מה שהפוך מדליק. כל מה שהפוך מדליק. כל מה שהפוך מדליק. לבוש כובע רגיל. חנטריש. ללבוש כובע הפוך. מדליק. לשבת על כיסא. רע. לשבת על כיסא. הפוך. מדליק. לישון על מיטה. לישון כמו עטלף. ללכת כמו בן אדם נורמלי. איך. ללכת רק במונווק. איי. איי, איך עושים? איך עושים את זה? למה לא עשיתי מדריך לפני ביוטיוב או משהו? להחליף הערוץ, ערוץ מחליף אותך. להביט אל הירח, להביט אל תוך השמש. לדבר רגיל, סדרה שתיר לקמפינה. לחשוב על עוד דוגמאות, סדרה שתיר לקמפינה. וואי, אני לא יודע מי להק אותו, אבל הוא הורס את הקליפ. זה רק אתה בקליפ. כל מה שהפוך זה מדליק, וכל מה שהפוך זה לא מדליק, וכן מה שהפוך, הפוך זה כן מגניב. כל מה שהפוך זה מדליק, זה לא מדליק כי זה אם זה הפוך, אם זה הפוך אז זה ממש מדליק כי זה הפוך אז זה מדליק. יואו די, אני שונא את הסגנון הזה, אתה אפילו לא שר, אתה סתם ממלמל שטויות. לשחות מיץ תפוזים, איך תפוז סוחט אותך. יש. לאכול המבורגר, פשע לאכל על ידי פרה. צדק. לקנות מחשב נייד, לזרוק אותו לפח. לקנות מחשב חדש, לזרוק גם אותו לפח. מה הפוך בזה? אתה סתם זורק דברים יקרים לפח. כל מה שהפוך מדליק, מצחיק, מדליק. אז מה אתה אומר, אהבת? לרשום אותך? לרשום אותך? זה היה ממש מוזר! הרעיון של המוצר סבבה, אבל שיווקתי את זה כל כך רע שאני לא יכול לדמיין בן אדם אחד שירצה את זה. אה, כן? אם גם אתם רוצים את הקפוצ'ון ההפוך של הוטפופ בגרסה בלעדית, כתבו לנו בתגובות מה עוד מדליק יותר כשהוא הפוך, ואולי תזכו באחד! את מי הוא מדבר? כל פעם שאני מנסה לפתוח את הדלת, אני נתקל בהם, כי כרגע יש לי פשוט... אתה מבין שאתה מדבר על כלום, כן? והבעל הבית שלי אומר שזה נחשב... אתה חושב שאתה בפרסומת? כמובן שמערכת הצדק לא לטובתי אף פעם! טוב, אני מתקשר למשטרה. מסתבר שדרסתי!